שמירת הסרט. יש להבחין בין שמירת פרויקט לשמירת הסרט. שמירת פרויקט מתמצעת באופן הבא: יש לגשת לסמן בשורת התפריטים, לבחור באפשרות שמור פרויקט או שמור פרויקט בשם, ולתת את השם הרצוי. אפשרות זו לא תשמור את הסרט עצמו, אלא את הפרויקט. ברגע שאני אפעיל את הקובץ שנשמר, תוכנת המובי מייקר לייב תיפתח, ואני אוכל להמשיך את העריכה בדיוק מהמקום שבו שמרתי. לצורך הדוגמה, אני אסגור את החלון הזה עכשיו, אני אמצא את הקובץ ששמרתי את הפרויקט, והפעלה שלו תפתח בדיוק את אותו החלון. כמו כן, ניתן לקצר על ידי לחיצה על הדיסקט ולשמור ישירות את הפרויקט. מומלץ מדי פעם בכל מקרה לשמור את הפרויקט כדי שיהיה לנו גיבוי. האפשרות השנייה היא שמירת הסרט עצמו. שמירת הסרט עצמו יכולה להתבצע בשתי דרכים: או דרך הכפתור הזה שנמצא כאן תחת לשונית בית, או שיש ללכת לסמל בשורת התפריטים ולבחור באפשרות שמור סרט. מה שהאפשרות הזאת תשמור לנו זה את הסרט המוגמר, ללא אפשרות לחזור ולערוך אותו, אלא רק לצפות בו. יש לנו כאן מספר אפשרויות. האפשרות הראשונה היא מומלץ לפרויקט זה. האפשרות הזאת תשמור את הסרט באיכויות המקוריות שלו. אפשרות אחרת היא ללכת ליצירת הגדרה מותאמת אישית. כאן באפשרותנו לקבוע את האיכות של הסרט. קודם כל יש לתת שם להגדרה עצמה. עבור סרט לאינטרנט מומלץ להשתמש בפרמטרים הבאים: רוחב 640, גובה 480, קצב סיביות 1000, ותבנית שמע 128. נשמור את ההגדרה הזאת. ועכשיו באפשרויות של שמירת סרט תופיע לנו ההגדרה שיצרנו. ברגע שאני אלחץ על זה, הסרט יישמר באופן שבחרתי. בסיום, הסרט המוגמר יימצא בספרייה שבה שמרנו אותו, ובאפשרותנו להפעיל אותו כמו כל סרט רגיל.